כשהתותחים רועמים, המוזות שותקות. חיל האוויר הישראלי תקף בסוריה במהלך סוף השבוע האחרון, וכל כותרות העיתונים נעו בין אינפורמטיביות יבשה לבין תמיכה בלתי מסויגת בתקיפה ובחימום הגזרה. בלטו במיוחד ישראל היום עם הכותרת הלוחמנית "מכסחי הטילים" וידיעות אחרונות שציטטו את נשיא ארצות הברית, חביב הישראלים, כמצדד בזכותה של ישראל להגן על עצמה. בידיעות אחרונות הוסיפו בשער תמונה מבצעית להגברת המתח ולהעלאת המורל הלאומי. אף מילת ביקורת על התקיפה, שום דיון על משמעותה ביחס לעורף, רק התגייסות מלאה של כלל העיתונים למען מדיניות הממשלה והצבא, כולל טורי דעה תומכים של מיטב הפרשנים. התקשורת הישראלית מראה שוב שהיא כפופה באופן מוחלט ומסוכן לאינטרסים שלטוניים המסרסים אותה ומקהים את עוקצה. במקום לתפקד ככלב השמירה של הדמוקרטיה, התקשורת ברובה מעדיפה להישאר הפודל, הצייתן והמהנהן של הממשלה ושל צה"ל.